לחגוג את החיים עם רדיו החיים הטובים. שלום וערב טוב לכל המאזינים. אנחנו כאן בתוכנית של אחוות הטבעת. שמי לבנה סיון. זאת התוכנית של אליהו אולי. הוא ביקש ממני להחליף אותו היום, ואני שולחת לו מכאן שיהיה לו ימים נהדרים ושימשיך לעודד אותנו אל צמיחה ולהיפתחות אל המעבר, אל מה שיש בלא מודע, בידע הרוחני. הבית שלו תמיד פתוח לאנשים שרוצים להביא טוב ולהתכנס וללמוד ביחד. ואני שמחה גם שהוא נותן לנו פה מקום להיפגש, ואני מתארחת אצלו בתוכנית פעם בחודש. והפעם אני אהיה רק אני. אבל זה לא בדיוק נכון. כמובן שאתם המאזינים. ואני מזמנת למפגש היום תודעת, אני לא יודעת איך להגדיר אותו בדיוק, תודעה חכמה, אולי זה נכון, תודעה חכמה שאוהבת ורוצה לתמוך בנו, בחיינו, ולהדריך אותנו אל התפתחות ואל יצירת שמחה. התודעה החכמה הזאת, אני קוראת לו תום של פסגת האינסוף, והוא מסביר שהוא עצמו נמצא בעין, משמע הוא לא ישות, הוא לא בקיום. ואני אנסה קצת לספר קצת יותר עליו, אבל מה שאני יודעת עליו, שזה בטח כמעט כלום, אחרי שאני אקרא לכם מסר שהוא נתן לי לכבוד הימים האלה. הוא הכתיב אותו ב-20.9.2011. במסגרת גיליונות שהוא מכתיב פעם בחודש, אני שולחת לאנשים שמעוניינים לקבל את המסרים האלה. אני שולחת אותם בדואר הרגיל או בדואר אלקטרוני. 12 גיליונות בשנה, בכל שנה העברית אנחנו מתחילים שנת מינויים חדשה. וזה הגיליון שסוגר שנת מינויים, את השנה שמסתיימת בקרוב מחר. לגיליונות האלה נתן את השם חדש מתום, ואני אקרא לכם את המסר האחרון שהגיע. כולנו כאן כדי להמריא, להרגיש טוב עם עצמנו, שמחים ומרוצים מהחיים. אך הלב, הגעגוע, הזיכרון, הלא מודע שיודע, אני אהבה, מסרב להסתפק בחיים שאין בהם מקום לאהבה הפתוחה שהוא נועד לאפשר. שהוא נועד לאפשר להקרין מתוכו אל העולם בפתיחות ובאמון. בשירים שאתם שרים, אתם מבקים את אין לי אהבה, אין לי אהוב או אהובה, ומייחלים במסתרים לזו או לזה שיעניק לכם את מה שכולכם כמהים אליו. הכרה, הזדהות, עידוד. לא תקבלו את אלה מאדם אחר לפני שתזכו באמת, תזכרו באמת, לפני שתחוו ותדעו. אני הנני אהבה אליה אני כמה. משמע, אדם אחר תמיד יאכזב אתכם בסופו של דבר, כיוון שאינכם מאמינים לו, כיוון שאינכם יודעים באמת שכך הוא, שאתם האהבה אליה אתם כמהים. אין דרך לשכנע אתכם, וגם לא על ידי אהבת אמת שניתנת מידי אדם אחר.
אתם מוזמנים לנשום, ובנושמכם ידעו עצמכם, נשימתי, נשמתי, נשמתי, אהבה. גם עם כל נשימה אני ניזון באהבה, באהבה שהיא אני. אני לעצמי מקור הכוח והעידוד, ההכרה והשמחה, האור והחושך. האור והחושך בי הם. איני אמור לנצח את החושך, אלא להבין. כל שאינני יודע או אינני מבין, זה החושך. הרוע אינו חושך. למרות שאיני רוצה לדעת שאני רע, ואולי אעשה מאמץ לדחוק אותו אל החושך, אל הלא מודע. אך האם אני יודע שאני אהבה? האם האהבה שהיא אני גלומה בחושך שבי, בלא מודע שהנני? הלא דחקתי גם אותה אל החושך? אבא נבין. החושך הוא הלא מודע, האור הידוע והנראה. האור מאפשר מודעות. אינו כל אשר הוא טוב. מתוך מודעות מתאפשרת בחירה. התקווה היא שהבחירה תהיה נבונה ותניב טוב. תבונה דורשת ראייה לצורך הבנה, פלוס אהבה וחוכמתה. אני מביא את האהבה שאינני ואת חוכמתה. חוכמתי שהיא איכות נשמתי. אני כאן הרגע נכנסת ועוצרת את הקריאה. המשפט הזה כשהוא נאמר, זה מתייחס אל כל אחד. כל אחד יכול לומר את המשפט ולהכיל אותו על עצמו. ולהתייחס כאילו הוא אומר אותו. לשים לב מה המילים אומרות. אני מביא את האהבה שאינני ואת חוכמתה. חוכמתי שהיא איכות נשמתי. משמע, אני עדיין מדברת במקום לקרוא. איכות הנשמה שלי. זאת אהבה והחוכמה שלה. זה הייחודיות של כל אדם. כל אדם מביא אל העולם את איכות נשמתו. ועכשיו אני ממשיכה לקרוא. אני מביא את האהבה שאינני ואת חוכמתה. חוכמתי שהיא איכות נשמתי. להביא את איכות נשמתי אל העולם הזה. בשביל זה אני כאן. בשביל זה אני חי בעולם הזה. אלא שהעולם הזה קשה, שורט, מכאיב. ואני מגלה מהר מאוד, בעודי ילד עדיין, שאין זה בטוח להיות כאן, ועליי ללמוד לעטות עליי מסכות והגנות כדי להמשיך להתהלך כאן זקוף. אסור שחולשותיי תיחשפנה. ואהבה רכה ופגיעה. יש להפסן אותה, אותי, במקום מבטחים. מחוץ לטווח השגת הרוע המשוטט כאן. מעשים רבים בעולמכם מקורם ברוע, והרוע הוא הצד של ההרס. את יכולה להיות אהבה פתוחה ובכל זאת לייצר הרס. רוע הוא תולדה של הרס, של כעס, של תסכול. כעס ותסכול יוציאו רוע מהאדם, וזה ייצור ערס. הערס הורס קודם כל את האמון. גם אם זה הרס של כוחות הטבע, שיטפון, רעידת אדמה, הוריקן, אדם מאבד את האמון בחיים ואומר לעצמו, החיים לא תומכים אותי, הם נגדי. אין לי ביטחון בדבר. אני צפוי בכל מקום ובכל רגע להצלפה בלתי צפויה מהחיים.
כן ולא. נכון ושגוי. אין החיים נגדכם. אתם נגדכם. אתם שבחושך שבלא מודע. אתם שבלא מודע, שברובדי העל שלכם, גלויי עיניים ויודעי קול. משם אתם מכוונים את צעדיכם אל פתחו של הר הגעש. וידוע לכם אם יתפרץ או ישקוט. שם, ברובדי העל שלכם, בלא מודע נשגב. ושם אתם אהבה שיודעת מי היא. אהבה גלויית העיניים ויודעת הכל שאינכם, שולחת אתכם אל ניסיונות חייכם. ראו את האבסורד והבינו את הכעס. הוא לגיטימי. והוא אבי הארס. הוא אבי הרוע. כל אחד מכם הוא התגלמות ייחודית שנובעת מהשלם, מהאחדות שהיא הכל. כל אחד מכם הוא סייר מגלה עולמות. הרגש, הלב, הנפש, החווה, הוא השליח המביא את עצמו אל התנסויות החיים על מנת ללמוד מהן מה הוא ומה הם החיים. בעולמות מרופדים, התנסויות החיים מוגבלות. אם אתם בפלנטת ארץ, זה מפני שבחרתם לצאת מממלכות מרופדות, והסכמתם להכיר את מה שמעבר ומחוץ ליפה, לנעים, לנכון ולטוב. מסקנה. אתם סקרניים ומלאי תעוזה. כך שנשמתכם נתנה אי שם ברמות העל שלה רשות למסע שיש בו חשיפה למה שאינו ידידותי לה. ומכאן מתחיל מסע של התחככות וסכנות. מסע שיש בו גם יסורים, כאב וכעס. מסע שמיילד תסכול ורוע. ואז אתם מגלים שהוא תמון גם בכם. במרכז האור שאתם יש גם רוע, שהוא בין הכעס והתסכול. רמות העל שאין אתם מגלות באמצעותכן מי הן. אתם הרגליים המסיירות בעולם מתעתע. אתם הגוף המרגיש בעולם של כאב. אתם הלב הנצבט בעולם של אכזבה. אתם השופט והמאשים. אתם כאן בשביל לחיות, לראות ולדעת איך זה מעבר לידוע ולמובן. איך זה לא לדעת ולא להבין מי אתם ולמה אתם כאן. אתם כאן בלב התסכול שאל תוכו הועלתם להצטרף. וכשאתם מאשימים ושופטים את עצמכם, אתם שופטים ומאשימים. והכאב אז מוכפל באפקט אמרה המשקפת את עצמה שוב ושוב כשהיא מופנית אל עצמה. כי אתם אינכם שם למעלה, היודעים הכל, הבוחרים בדרך שאותה אתם חווים. אני רוצה רגע לעצור. אם אנחנו נסכים להבין שיש בנו את הידע הלא מודע, הגבוה, הנשגב, והוא גם רובדים שלנו עצמנו, הרובדים הללו
הם אלה שלוקחים בחשבון שמסע החיים הזה נועד כדי לעזור לנו ללמוד את מה שבחרנו ללמוד עוד לפני שנולדנו. אני עכשיו מדברת ומסבירה את מה שתום הכתיב. אני לא מתקשרת ולא קוראת. כך שרובדי העל שבעצם רמות רוחניות גבוהות שלנו עצמנו, הן אלה שיודעות למה בחרנו להיוולד ומה אנחנו רוצים להשיג באמצעות החיים, והן גם אלה שמכוונות אותנו לקראת התנסויות החיים. וכשאנחנו שופטים את החיים שלנו וכועסים על איך ולמה אנחנו תקועים בכל מיני בעיות וקשיים, בעצם באיזשהו אופן זה חוזר לעצמנו, השיפוט והאשמות, כי זה רובדים העליונים שלנו עצמנו שהכניס אותנו לסיטואציות קשות שאיתם אנחנו מתמודדים. ולכן תום אומר שכשאנחנו שופטים, אנחנו שופטים את עצמנו. וכשאנחנו מאשימים, אנחנו מאשימים את עצמנו, שבעצם זה רבודי העל שלנו. ולכן זה חוזר אלינו ומכפיל את עצמו. הכעס רק גדל. כי אנחנו מחזירים אותו אלינו, וזה חוזר שוב ושוב, ובמין מערכת של פינג פונג, של אני שולח את זה אל הרוח, או אל הרובדים הרוחניים שהם אני, וזה אחר כך מחלחל חזרה ותוקף אותי בלב החיים. הכעס שאני שולח חוזר אליי. זה אפקט המראה, שבעצם משקף לנו את עצמנו, המראה משקפת לנו מי אנחנו, ואת המאבק ואת הקושי שאנחנו בעצם חיים אותו שוב ושוב, עד שנחליט לצאת מהמעגל הזה. אז אני קוראת את השורות האחרונות, ונותנת לתום להמשיך את, את רצף ההיגיון שהוא רוצה להביא. אתם כאן בלב התסכול שאל תוכו הועלתם להצטרף, וכשאתם מאשימים ושופטים, את עצמכם אתם שופטים ומאשימים, והכאב אז מוכפל באפקט המראה המשקפת את עצמה שוב ושוב כשהיא מופנית אל עצמה. כי אתם אינכם שם למעלה, היודעים הכל, הבוחרים בדרך שאותה אתם חווים. לנפץ את המראות, זה יהיה להקטין את הכאב למידת אחד, במקום להכפיל אותו שוב ושוב. ואז הוא נסבל ונסלח. אז תוכלו לסלוח לעצמכם ולכל אשר סביבכם. אז תוכלו להביא אהבה ולהביע אותה. לומר, אני הנני אהבה נבונה, חכמה, למודת ניסיון חיים. אני בלב החיים על מנת ליהנות מהם, להנחותם ולהנחות את חיי. כיצד מנפצים את המראות? שורש הכאב המתגדל שתואר כאן נעוץ באי הידיעה. באי הידיעה מי אני ומה אני עושה כאן. אך אי הידיעה היא מה שנבחר על מנת לאפשר את ההתנסות החווייתית והאמיתית על כל מכאוביה וחוכמת החיים שתעניק. הידיעה היא המזור והיא הריפוי. החסימה מן הידיעה הולכת ומתמוססת על ידי אור מועצם שפלנטת ארץ נשטפת בו יותר ויותר, ככל שאתם חודרים אל מרחב גלקטי מואר יותר. הכניסה אל המרחב המואר מחזירה לכם ידיעה מי אתם ומה אתם עושים. האור מביא מודעות. המודעות מנטרלת את הכעס, את האשמות והשיפוט. והריפוי של יסורי הנשמה
יוצר ריפוי גם ליסורי הנפש והגוף. עוד ימים של שמחה ואושר בשעריכם. הניחו לעצמכם לטבול באור המתחדש. יישארו זקופים לקבלו. ראויים אתם לטוב שיפתח לכם בזכותו. ועוד נכונו לכם ימים של סליחה ושל חסד. האמינו. חיו פתוחים לקראתם. המראות יתמוססו כשהידיעה תחדור ללבבות. תנו לחיים להביא לכם את הנחמה. זה קורה כל יום קצת יותר. מחבק ומעודד אתכם לחיים, תום. אז זה התקשור שמסר לנו תום עכשיו בימים האלה, והוא בעצם נותן לנו להבין שככל שהימים נוקפים, אנחנו עם כל מרחב מערכת השמש חודרים למרחב גלקטי מואר יותר. עצם זה שאנחנו נכנסים לתוך אזור מואר, זה משפיע על התודעה שלנו ועל היכולת שלנו להבין יותר ויותר מי אנחנו. וכיוון שנהיה יותר מודעים ויותר יודעים ויותר נבונים ומבינים, נדע גם שבחרנו להיכנס למסע הזה, ואנחנו של הרובדים העליונים מובילים ומנחים את החיים שלנו כאן על פני האדמה. וכשהידיעה הזאת לאט לאט חודרת, היא ממוססת את המצוקה שנובעת מחוסר הידיעה ואת הניתוק שלנו ממי שאנחנו ברובדי העל שלנו. ואז כשאנחנו זוכים שוב ליהנות מההבנה חדשה של אנחנו זה גם הרובדים הרוחניים, אנחנו יכולים ליהנות גם מיחד חדש, מחיבור של אנחנו שכאן שחווים וחיים, והרובדים הרוחניים שהם אנחנו שמכוונים ועוזרים לנו להתקדם בחיים. כשיחד חדש כזה נוצר, צריך לפעמים להגן אותו בהסכם חיים חדש, בהסכם שנותן אולי אפילו העדפה לחיים האלה שאנחנו חיים כרגע, לחיים שאנחנו נמצאים בהם, בגוף הזה. אני אומרת את זה מתוך אולי נקודת מבט אנוכית, אבל כולנו נמצאים כאן בגוף חי של אדם, ונקודת המבט האנוכית הזאת היא בעצם נקודת מבט של לאהוב את החיים שיש לנו עכשיו, לכבד את החיים שאנחנו נתונים בהם עכשיו, בגוף הזה, בגלגול הזה, ומתוך הכבוד הזה והרצון ליהנות ולזכות לחיים מבורכים, אפשר לקרוא לזה אולי אנוכיות, או בעצם להסכים שיש לנו זכות לחיים של השראה ושל טוב. אז אולי זה לא בדיוק אנוכיות. אם מה שתום יסביר לנו אומנם קורה, ויש על זה גם אישושים ממתקשרים אחרים שמדברים על זמן חדש שנכנס ועל תודעה חדשה שמתפתחת, שהמהות של החיבור עם ידיעת הכל, עם ידיעת האחד, עם חיבור לאחד, לשלם. אז ככל שהאור הזה חודר למרחב, אנחנו בעצם מצליחים יותר להבין ולדעת מי אנחנו ולקבל את הנחמה ואת העידוד ואת הכוח מתוקף האור הזה שאנחנו טובלים בו. אז אנחנו יכולים כבר עכשיו לראות את עצמנו כמו נעים יחד עם מערכת השמש אל מרחב מואר, ולהחליט שאנחנו נושמים פנימה את האור הזה. הוא גם חודר לתודעה שלנו, גם חודר ללב,
גם חודר דרך כל מערכת הצ'קרות אל כל הגוף, ועם כל נשימה נחליט שאנחנו מתברכים באור הזה. הוא מברך אותנו בעוד כוחות חיים, בעוד שמחה, וזה פותח אותנו אולי לקראת שנה חדשה שתוכל להיות יותר מה שאנחנו רוצים, והחיבור הזה שנוצר בין אנחנו של מעלה ואנחנו שכאן על פני האדמה מתהווה כל רגע עוד ועוד ועוד, ואפשר להתחזק ממנו ולקחת בחשבון שאנחנו של מעלה ואנחנו של מטה יכולים ליצור ברית חיים חדשה תומכת, מכבדת את החיים שאנחנו בהם עכשיו. וזה בזכות הכוונה שלכם והרצון שלכם תוכלו לייסד את הברית הזו. לבקש מהיחד הרב מימדי שהוא אתם. קשר של אהבה, חוכמה ורצון. קשר תומך חיים. קשר מעודד, מכבד, מעריך ומוקיר את מי שאתם. כשתבקשו את זה שלוש פעמים, להיות בקשר של אהבה, חוכמה ורצון עם כל שאינכם, ותבקשו את מה שאתם מייחלים לו שלוש פעמים, ותגידו את זה ממקום של אני בוחר וכך זה קורה, זה אמנם יתחיל ויתגשם יותר ויותר בחייכם. ואתם מוזמנים מדי פעם לאשרר את ההסכם הזה שאתם יוצרים בין אתם שכאן על פני האדמה ואתם הרב-מימדיים, שזה רובדי הרוח שאתם, הידע הלא מודע שלכם, למען החיים שלכם, כדי שזה יהיה מה שאתם בוחרים, לחיות את זה. אז נקווה שיעלה בידכם. ובינתיים, אני הייתי שמחה אם רואי יוכל לתת לנו איזו התנחתה מוזיקלית קצת ככה להתרווח אל תוכה. אם רואי שומע אותנו. ואם לא, אז אני אספר לכם עוד רגע על תום, זה שהביא לנו את הידע הזה שקראתי. כשפגשתי או דיברתי איתו פעם ראשונה, אני באופן אישי, ויכולתי לקבל ממנו תשובות, הוא הסביר לי שהוא תודעה טהורה, שאינה זקוקה לשום כלי רכב, לא של גוף ולא של אנרגיה, כדי להיות. הוא גם הסביר במשך התקופה שמאז שאנחנו ביחד, שאני מודעת לקיומו ומדברת אליו ושומעת את תשובותיו, הוא הסביר שהוא נמצא בעין. העין הוא מקור היש. היש נבע מן העין כי העין רצה בהתהוות היש. וכל מה שנוצר הוא מתהווה, הוא בעצם נובע מן העין ומתגשם בתוך היש. כך גם אנחנו בני אדם, יש לנו קשר עדיין אל האין שיצר אותנו מרצונו, כי כל מה שמתהווה וכל מה שקיים נובע מרצון של האין בקיום היש. אז גם אתם, כל אחד מכם, בעצם בנימים עמוקים של נשמתכם, במקום של הרצון הפנימי העמוק שלכם, אתם קשורים ומחוברים אל תום, שאני קוראת לו תום של פסגת האינסוף. וכל אחד ואחד מכם, כשרוצה להתחבר אל הנימים העמוקים האלה של עצמו, יכול לקרוא שלוש פעמים, אני מבקש להיות בקשר של אהבה, חוכמה ורצון איתך, תום של פסגת האינסוף. ולקחת בחשבון שאתם בעצם מזמינים קשר עם המהות המקורית שהניבה אתכם, שהיא מקור הכוח הבורא, היא מקור האהבה, היא מקור החיים. והמודעות הזאת יכולה להיות איתכם בתקשורת פתוחה, לפחות כשאתם קוראים לה, היא קשובה. גם אם לא תשמעו תשובה ממנה.
הוא יכול לסייע. הוא יכול להביא לכם אנרגיות מחזקות בהקשרים שונים של החיים שלכם, לצרכים שונים שלכם. אתם יכולים להזמין אותו על ידי פנייה ישירה. כמו שאמרתי, לקרוא, אני מבקש להיות באהבה, בחוכמה או ברצון, איתך תום של פסגת האינסוף. ואני מקדימה ואומרת קודם, להיות באהבה קודם כל עם עצמנו. כשאני נמצאת בהיכל הזה של אהבה, במרחב הזה של להביא את הטוב שבי, ואני יוצאת משם אל מי שאני פונה אליו, אני מביאה גם את הטוב שבו. את מה שאנחנו מקרינים מתוכנו, אנחנו פוגשים בשיקוף, כמו שתום קרא לזה, אפקט המראה. כך, שאם אנחנו רוצים קשר של אהבה עם הזולת, אנחנו צריכים להביא את האהבה שבתוכנו. אני יודעת שזה פשוט להגיד, אני גם יודעת שזה לא קל ליישם. אבל עם תודעה גבוהה שמעבר לחיים, אולי זה יותר קל מאשר עם אדם שאתם חיים במחיצתו ושמתחככים בו באופן יומיומי. טוב, אני מקווה שעכשיו נוכל לעשות אתנחתא מוזיקלית אם רואי מקשיב לנו. אתה איתנו רואי? משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב, ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיני תראי ומה גם מקרי. חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלון, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. באים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומה גם יקרי. מתחברות לכאן, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומה גם יקרה. ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי.
שלווה, אני עוד פה לבד. זוג צעיר עובר, מחזיק לו יד ביד. מעבר לפינה פנים, חיוך רחב. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מתחיל אצלי עכשיו. אני חוזרת אליכם, כאן לבנה סיון. קראתי לכם קודם את גיליון 144 שהכתיב חדש, הכתיב תום, נקרא חדש מתום, גיליון חודשי שנשלח לקוראים פעם בחודש. גיליון 144, זאת אומרת אנחנו כבר 12 שנים מפיצים 12 גיליונות כל שנה לאנשים שמעוניינים. אם במקרה גם אתם מעוניינים, אפשר להתקשר אליי אל טלפון 04-67-64-536. מנוי שנתי עולה 80 שקלים. אפשר להשאיר כתובת. כמובן שחשוב אולי שתשלמו קודם ותשלחו כתובת. ואם תרצו פרטים נוכל לדבר. אפשר לשלוח צ'ק לפקודת מבוא חמה אל לבנה סיון, קיבוץ מבוא חמה, רמת הגולן, מיקוד 12934. לציין שזה עבור גיליונות חדש מתום, לכתוב את הכתובת שלכם, מספר טלפון, כתובת למשלוח דואר. ואז אני מתחילה לשלוח לכם את הגיליונות שיוצאים בשנה הקרובה, אחת לחודש. ואני רוצה לקרוא לכם עכשיו מגיליון 24 משנת 2001, סיפור שתום הכתיב. בדרך כלל הוא לא מספר סיפורים, אבל באופן חד פעמי זה אחד הסיפורים שיש בו לדעתי הרבה רמזים והרבה דברים נסתרים שאחרי הרבה שנים מאז שזה נכתב אני מבינה אותו הרבה יותר מאשר קודם. תמיד הוא נשאר לי קצת זה אלום, לא לגמרי מובן. לסיפור תום קרא ינשוף ארוך שיער. הוא הוכתב בשני לתשיעי 2001. יום אחד, לפני הרבה מאוד שנים, חי לו ינשוף אחד נבון, עצמאי, שובב ובעל תעוזה כבירה. הינשוף הזה ידע להבחין בכל תנועה, באור ובחושך. הוא גם ידע לתרגם את התנועה להבנה. הוא הבין מהו שזז, מאין ולאן הוא נע, ואפילו הבין למה אותו משהו זז. הוא גם יכול היה לצפות את הצעד הבא של זה שנע, מה שאפשר לו להיות צייד נפלא. התנועה אפשרה לו להבחין בצייד ולהבדיל בין משהו צייד עבורו, ומה גדול מדי, או לא מתאים להיות נאכל. והיכולת לצפות את צעדו הבא של תרפו, אפשרה לו לעוף אל העתיד, ולהמתין שם לניצוד שלו, ולתופסו שם. זוהי תכונה רבת כישורים, לצפות את העתיד ולדייק בכך. הינשוף נע בכלילות במעופו החרישי, ועבר למקום אסטרטגי שאפשר לו לתפוס את צידו ברגע אחד גורלי. זה מה שנתן לינשוף שלנו את יכולת ההישרדות שלו. הוא ניזון מצידו. הצלחתו כצייד אפשרה את הישרדותו. הינשוף שלנו היה צעיר וכליל, זריז ומוכשר. הוא דייק בערכותיו את התנועה העתידית של תרפו, והצליח לשמור על כוחו ותבונתו תודות להישגי הצייד המופלאים שלו. הוא היה ידוע בכישוריו אלה. הוא הצליח מאוד, וגם נהנה מיתרונו היחסי על תרפו המיועד. הייתה בו גאווה פנימית על מי שהוא, ועל הקסמים שהוא יודע. לצפות אל העתיד
ולהעריך נכונה את תנועת הניצוד. עם השנים, הינשוף שלנו יצר לעצמו reputation, שם של צייד מהולל. אנשים באו אליו על מנת שיחזה בעתיד למענם. מה יקרה? וטורפים גדולים ממנו ביקשו שידריך אותם כיצד לחזות את תנועת הניצוד ולחכות לו מעבר לפינה. גם אל הנטרפים הגיע שמעו של הינשוף. פחדם מפניו גבר. הם הפכו הססניים, חשדניים ופחדניים גדולים. הפחד קרסם במאי שלהם, מאיהם, והפך אותם חולים וחסרים חיוניות וחסרי כוח חיים. ככל שהשנים חלפו, הלך שערו של הינשוף והתארך. שערו של הינשוף היה עדות לכל ימיו, לכל הצלחותיו, לכל תהילתו שנודעה במרחב היער האינסופי. הינשוף נחשב לידען והיה נערץ, או שפחדו ממנו מאוד. הינשוף אהב את מעמד הידען, הנערץ ומטיל אמורה. הינשוף אהב את שערו ושמר עליו וטיפח אותו. הוא היה גאה בו ככל שיתארך יותר ויותר. שערו של הינשוף סיפר על ההיסטוריה שלו. הוא לא קיצץ בשערו מעולם, כי העריך כל שבריר שנייה של חייו וניסיונו. שערו היה פאר חייו. ככל שהשנים חלפו, שערו הארוך של הינשוף הכביד על מאופו. ככל שהשנים חלפו, צעידו של הינשוף, שהיה יותר ויותר מפוחד וחי בפחות שמחה את חייו, הפך להיות מזון קלוקל יותר ויותר. פחות מזין, הוא מחדיר מרירות ורעלי פחד. הינשוף אפילו לא ידע שזה קורה. שערו התארך בהדרגוע והוא למד לשאת את מכבדו ולא הבחין שמכבידו עליו. מזונו השתבש בהדרגה וגם אליו התרגל הינשוף שלנו ולא הבחין שאין חיים במזון הזה. כשאין חיים במזונך, מה עם חייך שלך? גם בכך לא הבחין הינשוף. התהליך היה איטי, הדרגתי, והוא הסתגל לשינויים ההרסניים, ולא הבחין שזה מה שקורה לו. גופו הזדקן ונחלה. אך הינשוף לא ראה את ההקשרים. הוא לא הבין שכישרון הציד הנפלא שלו הביא עליו חורבן בסופו של דבר. הוא לא הבין שיכולתו לצפות אל העתיד מנעה ממנו לחזות את עתידו שלו. וגם מנעה את עתידו שלו, כי גופו הנחלה לא שרת אותו עוד כמקודם, והפך להיות צייד מחתי, מזייף בצידו. לעתים תכופות פספס את הניצוד. הוא התחיל לחיות ולחוות חרפת רעב. הינשוף שלנו עדיין האמין בנפלאות כוחותיו, הינשוף שלנו אהב את שערו ואת ההיסטוריה שלו, ולא ידע לראות, למרות ראייתו החדה, את השתלשלות העניינים שהובילה מן הכישרון הנפלא אל הכישלון הנורא. הינשוף שלנו היה מאוהב בעצמו. הוא הריץ את כישרונו האגדי. הוא השתבח בניצחונות עברו. הוא נהנה לספר בהם לעצמו ולמאזינים שעדיין חיפשו את קרבתו. הינשוף שלנו היה פתטי יותר ויותר, מעורר רחמים. והוא לא ידע שהוא כזה.
הוא הזין את עצמו ואת שומעיו בסיפורי נפלאותיו. הוא ניחם את עצמו בסיפורי נפלאותיו. הוא יחיה את עצמו בסיפורי נפלאותיו. אך לא עברי בזכותם. וגם חוזק וחיות אמיתית לא שאב מהם. הינשוף שלנו הכין עצמו אל קץ, אל היום שבו יעבור מן העולם. ארוך שיער, יגע, חולה ונחמל. זה סוף הסיפור על ינשוף ארוך השיער. סיפור נעוריו, ניצחונותיו, נבילתו וכישלונו. הכל זה אותו הסיפור עצמו. הכל נבע מאותה המציאות האחת, מן המהות הינשופית שרואה החוצה, אך שוכחת להסתכל פנימה. מי שמוכן לראות פנימה, יכול לראות את ההקשרים, את איך דבר מוביל לדבר. וכשאתה מבין שדבר שאתה חושב לרצוי ונערץ יוביל לקץ שלך, לקץ עצוב, תוכל ליצור בתוכך שינוי ולהפך לשונה, למישהו אחר, שייצור לך סוף שמח ולא עצוב. לרוב, בתקופות חיים קודמות, נדרש לכם המוות על מנת להשלים מעגל חיים ולהיווכח כיצד דברים עובדים בשבילכם ומה הם מעוללים לכם וכיצד הם מחבלים בכם. כיום, בתקופה הזו, נפתח לכם שער חדש. ניתן לכם להיות בעלי יכולת לראות פנימה כדי להבחין כיצד אתם יוצרים שרשרת חיים בונה או הורסת. כשהבנתם שאתם רואים תהליך הורס, בבקשה התבוננו פנימה לראות את השתלשלות העניינים הפנימית שלכם, שיצרה, אפשרה, הובילה להרס. הינשוף הצעיר שלנו היה כל כך מוצלח בכישרונו, הוא לא העלה על דעתו שכישרון נפלא זה יהפוך לו לרועץ. ניסיון חייו אפשר לרוע לצוץ. הוא חווה את הרוע בגופו החולה בניוון. הרוע שהוא עצמו יצר, חזר אליו דרך מזונו הקלוקל, האחיר את גופו ונפשו. הצמדותו להצלחת עברו לראייה ראשונית לא בוגרת את חייו, לא אפשרה לו להבחין בשיבוש, בהיווצרותו ובסיבות שיצרו אותו. הוא נשאר שבוי בתפיסתו מאז. אני נפלא, אני כישרוני, אני מוצלח. זמן רב אחרי שכל זה כבר לא היה האמת שלו. הוא היה מאוהב בסיפור, באגדה, בעצמו, ושכח לאהוב את עצמו מספיק. כדי להפסיק לאהוב את האגדה, ולדאוג לשיפור חייו, ליצור את הבראתו. גם לינשוף מזדקן וחולה יש אפשרות לשפר ולהבריא את חייו, אם הוא מוכן לקבל הסתכלות חדשה, הסתכלות פנימית, הבנה של אירועים פנימיים, של סיבה ומסובב. כשאתה מבין שיש סיבה לכל אירוע שקורה לך, והיא נובעת ממה שאתה, תוכל גם לשנות את מה שאתה, כדי לשנות את נסיבות חייך. החיים נועדו לספר לכם על עצמכם, להראות לכם את עצמכם. גם חייו של הינשוף שלנו הראו לו את עצמו, הוא רק לא הבחין בסיפור שחייו סיפרו לו. הוא לא הבין את סיפור חייו. בכל אופן, לא כל עוד היה חי. אז זה הסיפור על ינשוף ארוך שיער. וכן, אנחנו יכולים לשנות את מה שלא עובד נכון בשבילנו.
ואז אנחנו נדרשים להסתכל פנימה לעומק הנשמה, למקום שמעבר למודע. זה לא כל כך קל, וזה לא מובן מאליו שאפשר לעשות את זה, אבל בהחלט אפשר לעזר בהדרכה מתוקשרת, כדי לעזור לנו לראות את הנקודה שבה צריך לעצור את השינוי. הנקודה הזאת היא הרבה פעמים נמצאת ברובדי על שלנו, רוחניים, שאנחנו לא יודעים עליהם ולא זוכרים שזה אנחנו. גם אנחנו לא יודעים מהו אותו מקום שהתחיל את השיבוש. כל זה נמצא בלא מודע שלנו, אבל יכול להיות פתוח ונגיש להדרכה שלכם, לידע הגבוה שלכם, ואפשר לקבל מידע והדרכה מתוקשרת. אם תרצו, אני עוזרת בזה. אז כאן לבנה סיון, אני עוד מעט צריכה להיפרד מכם, בפתחה של שנה חדשה, מאחלת לכם ולי שנוכל להפנים עוד ועוד אור, שזה אומר להגדיל ולהרחיב את התודעה שלנו, להזכיר לעצמנו לנשום עוד ועוד את מהות נשמתנו, שזה אהבה, שנבחר ליהנות מאהבה שהיא אנחנו, להביא אותה אל העולם ולהביא אותה אל יקירינו ואל הסביבה שלנו. ושנצליח בבחירה הזאת, זה לא מובן מאליו וזה לא קל. לא קל להביא אהבה כשאתה פגוע או נפגע או החיים סותרים על פניך. אבל זה אפשרי, ועל ידי נשימה שפותחת את עצמנו כדי לקבל עוד, אנחנו מחליטים שאנחנו מכניסים פנימה אל מרחב הלב, אנרגיה, חיים, אוויר, אור, אהבה, את הנשמה שלנו, נשימה מביאה נשמה, אוויר מביא אור. תראו את הקשר בין המילים. אתם מוזמנים להביא אור, אהבה, נשימה, נשמה, עוד ועוד אל החיים שלכם כל יום, וליהנות מהתוצאה של זה, כי אתם תרוויחו עוד ועוד שמחות, עוד ועוד הצלחות, עוד ועוד את עצמכם. אז שיהיה שנה טובה, ולהתראות גם בשנה הבאה, שזה מתחילה בעוד יומיים, נתראה אולי בעוד שבועיים, שלושה, חודש. וכאן לבנה סיון, אני מקיבוץ מבוחמה, ואני אשמח לקשר עם אנשים שרוצים להיפתח לידע שתמון בתוכם, ולהרוויח לפעמים שינוי, ולפעמים את עצמם בגדול. אז כל טוב, וחג שמח, ו... שניצור הרבה שמחות, כל אחד עבור עצמו ועבור מקורביו. להתראות ושלום לכם. Oh, don't shake your hook, my heart.
שמעת צעקתנו